עזוב, מה זה? תראה, אני משלם היום, באופן אישי פרטי, על קאיה ספורטאז', כן? לא פאר היצירה. אני משלם היום עם שני נהגים נקובים בשם אשתי היקרה ואנוכי, אני משלם סדר גודל של כמעט 9,000 שקל, בתור, גם נתו לי... שמה המחירון שלו? המחירון שלו היום, אני מאמין... 150, 160. לא, כחד... פחות, היום הוא סביבות 100,000 שקל. מטורף. זה לא... עוד פעם, זה לא הגיוני. אין היגיון, אין היגיון בתעריף. עכשיו, אני חושב שבקטע הזה, אני חושב שצריך לעשות רוויזיה מלמטה. ולבדוק את נכונות הנוסחה ונכונות התעריף ומה קורה בעולם ואיך בעולם מתנהג ושכל חברות הביטוח גובות ביטוח, עושות ביטוח משנה. אז אם הן עושות ביטוח משנה על, על משתנים שאינם אינם מתאימים לביטוח משנה, אני חושב שזה בונה איזה משהו שהוא לא כל כך נכון. כן? בזה שאם אתה, אם אתה בונה ביטוח משנה על פקטורים אחרים, אז יש פה איזושהי שונות לא נכונה.